אתה לא יכול לקבל אחריות על מה שאתה לא יודע. איקה, תקשיבי, זה גורג, אנחנו נמצאים באירוע רב נפגעים באזור מירון. האסון האזרחי הגדול ביותר בתולדות המדינה. אחרי האסון הזה מבקשים להקים ועדת חקירה ממלכתית. מי שזוכר אז, ממשלת נתניהו מנה הזאת, קמה ממשלת בנט-לפיד. בשלב הזה ליברמן ובני גנץ מתעקשים, מקימים ועדת חקירה ממלכתית. אתה רואה את עצמך אחראית ציבורית או מוסרית לאסון הזה? אני לא ידעתי, אני לא עסקתי בסכנת הבטיחות. חומר רב מסונן ואינני יודע מה מגיע או לא מגיע. לאורך השנים לא נוצרה אצלך תמונה של מקום מסוכן? לא. התשובה היא לא. מדי שנה זה התכנס במשך למעלה מעשור בתקופת כהונתי, והדבר, אף על פי שהייתה צפיפות, לא הייתה לי ידיעה, ואני לא חושב של... אולי לאחרים, אבל אני לא חושב שגם הם ידעו שיש פה בעיה בטיחותית. הייתי מודע רק לעובדה שהתקנות האלה פקעו אחרי 5 שנים. אני ידעתי שמגיעים מאות אלפים, אני טועה, הספק כבר מדובר בשירותים סניטריים וכו', זה מה שידעתי. הסיבה שאני נכנסתי לתמונה הזאת הייתה אך ורק אפידמיולוגית. אני לא זוכר את המספרים מדויקים. הדברים הללו בדרך כלל אינם גורמים למעורבות של ראש הממשלה. ועדה, שימי לב מה היא אומרת. יש יסוד סביר שנתניהו ידע. היא דוחה, היא לא רק אומרת אם לא ידעת, היית צריך לדעת. מפקפקת בעדות שלו. במילים שלי היא אומרת שיקרת כשעמדת ואמרת על הדוכן שאף אחד לא משך בכנף מעילך ולא ידעתי, ואני לא יכול לקבל אחריות על מה שלא ידעתי. לא יכול לקבל אחריות על מה שאתה לא יודע. רחמים לא ידע. הוא לא ידע.